Raju, Raju by Raju, Raju by Raju, Raju by Raju. אנחנו רואים אותם בכל מקום, ברחובות, בכיכרות, במועדוני קשישים, דוחפים עגלות ובהם מטופליהם. אלה הם העובדים הזרים, בחורים ובחורות צעירים, מנפאל, מהודו, מהפיליפינים ועוד, שהגיעו לארץ על מנת לעבוד. מה אנחנו יודעים עליהם? על תחושותיהם, מחשבותיהם, על מי שהשאירו בארצות מוצאם. קוראים לי הירן. אני מהודו, יש לי משפחה גם בהודו, ו... I'm from India. How long you are in Israel? I'm nine here, 2 months. Are you married, Ajid? Yes, I'm married. And the children? Yes, 4 children. Four children. This is not... Go to in the super, buy 4 things, 4 vegetable or fruit, something. After I'm... lunch for waiting sometime yudi with me lunch sometime she there lunch הוא עוזר לי. אני למשל לא יכולה ללכת, אני יכולה אבל אסור לי כיוון שאני עולה ליפול כל פעם, אז בכל התנועות כל מה שאני עושה, כן, אז הוא צריך לכל הפחות להסתכל, כן, ו שם אני צריכה אותו. אני ג'וטי פרדן, אני באתי מנפאל. לכמה זמן? 7 שנים ב9 חודש. אני נשואה, כן. ילדים? יש לי 2 ילדים, בן ובת. את מתגעגעת למשפחה שלך, נכון? מאוד, מאוד. מאוד. ואיך את מתקשרת אליהם? איך את עושה קשר? אני מדברת בסקייפ. מילדים. זה מספיק? זה לא מספיק, אבל אין לנו ברירה. אני עבדתי בנפאל בבית חולים. משהו אני עבדתי זה עבודה יותר קשה. כי שם, את יודעת, משכורת לא כל כך טובה. When I was in India, I'm working as a computer operator. And also I'm working as an actor in the state government news channel. Ha, kisne mera rape kiya tha? Kya? Vijay, ye main kya sun rahi hu? Maine is ladki ko dekha tak nahi. Ani Angel Manabat, ani garba Philippines, ani ba Philippines, and ani nashua ve yesli time yaladim beben bebat. הם גרים יחד עם הבעל שלי ואומרים של הבעל שלי גם, אבל... את מתגעגעת. בטח, בטח, בטח. אני באתי פה בישראל 4 שנים, לא בכוסרת בפיליפין. אתה בטח מתגעגע על המשפחה, נכון? כן. אני מאוד, אני הולך ב... השנה הבאה אני הולך בהודו לבקר את המשפחה. I not miss family. My family all the time Skype with me. ביקשנו לברר את תנאי המגורים ותנאי העבודה שלהם. במי את מטפלת היום? במי? ומאישה. כן, האישה. היא מבגרת, אני לעשור לה הכל. ולבשלים וגם לעשור עם המבצ'ה. לקליף הכל. יש לך גם חופש, נכון? כן, כן. מתי יש לך חופש? אני רק ללקת פעם הקודש. בעוד לאנג'ל יש חופש אחת לחודש, לג'ודי יש חופש אחת לשבוע. אנחנו הולכים לכל החברים ביחד, ויש לנו מדון בתל אביב שם. יש דישקו. לא כל משפחה נותן כל שבוע. אני מכיר כמה מטפלת גם אין חופש, כמו ג'ל. הוא כנס בית והולך רק אחרי שנה בחוץ. יש פה עבודה מאוד מאוד קשה, אבל למשכורת לא טובים. גם אנשים, יש גם הרבה אנשים לא טובים. כמה בערך? בערך, ויש אחת חברה, אני מכירה אותה, יש לה עד עכשיו, היא עובדת 11 שנים, ויש לה משכורת רק 3,000.
את מרוצה מהמשכורת והתנאים שאת מקבלת שיש לה? זה, בסבילי זה המשכורת שלי טוב, אבל אני להגיד לכולם. כן. לא מקבלים, אני לא מקבלים אותו דבר המשכורת. העובדים משלמים סכום לא מבוטל כדמי תיווך בארצות מוצאם כדי לקבל עבודה בישראל. I'm also paying $10,000 to come in Israel. So I want to cover my money. אני שילמתי $6,500. אבא שלי היה אדמה. היה אדמה והוא מכר. כי לא היה לי כסף, אני רציתי לבוא פה בארץ. לפני 6.5 שנים שילמתי $10,000. ומה עם היחס שלנו, הישראלים, לעובדים הזרים? If I'm going to the Beit Kholim, I want to see the address, where is the address? And I'm asking someone, they have no time or they are just irritating because I'm just speaking English. אני לא ידעתי איך אני לוצי מבחוץ, מתחנה מרכזית. אז אחד בן אדם, הוא היה בישראלי, אני בכיתי, הוא ראה אותי, הוא שאלה, מה קרה חמודה, למה את בוכה? אני לא ידעתי מה הוא אומרת, בגלל אני לא ידעתי שפה. אחר כך הוא אמר באנגליש, why are you crying? אז הוא לקח אותי עד בבית שלי. Do you have Israel friends? Israeli? Yeah. No, I'm only this family. אני חושבת שבאופן כללי אנחנו די מבסוטים אחד מהשני, כן? ואיך המשפחה שלך מקבלת אותו? אני חושבת שהמשפחה שלי רואה אותו כטוב מאוד. שאלנו אם בסך הכל העובדים הזרים מרוצים בישראל מהשכר, התנאים, היחס. יש אחד חברה, יש לה בעל הבית, הוא גבר מאוד גרוע. מאוד גרוע. הוא לא נותנת ללכת לזרוק זבל למטה. They want to work as a the cook, they also work as a cleaner, they also work as a because like they think the caregiver is superman, they can do everything, but they don't think we also need lanu work. This עובדים זרים לא שמחים, not happy. אתה השתמש הרבה חשמל, אתה השתמש הרבה מים, אבל אנחנו שלמים על האוכל, על הקסמל, אנחנו מורידים ממשכורת שלנו. פה אנחנו באים בלי משפחה, בלי כלום. אנחנו פה לבד. יש לנו שם משפחה, ילדים, בעל, אמא, אבא. אנחנו גם רוצים משפחה, קצת לאהבה, לבעל וילדים, נכון? אם אנחנו רוצים ללכת בחופש, יהיה בעיה. ובעל הבית אומרת, את צריך לקפשת. איפה אנחנו לקפשת? כן. צריכים לחפש עובד במקומכם. כן. אז החופש זה הבעיה הכי חזקה פה. נכון, נכון, נכון. כי תראי, מישהו לא חולה 24 שעות, כל הזמן בבית. אני יודע, חבר שלי, הוא הלך למשפחה בבית, והוא חזר אחרי שנה שתיים. מה זה? הוא לא עולה כג'ל. ג'ל, פריזנר. He's not a prisoner. יש לך או הייתה לך חברה ישראלית? כן, היה לי. ומה היה? לא, עכשיו גמרנו, נגמר. למה? בכלל כעבודה. אני עובד 24 שעות. תגיד לי, רז', אם אתה היית יודע מקודם שצריך לשלם 10,000 דולר ואתה עובד 24 שעות ולא 8 שעות, היית בא לישראל? לא, אני לא בא. אני הולך עם אפריקה. אפילו אני קיבל $500. בסדר בשבילי. אם הייתי יודעת הכל ככה, זה לא הייתי לבוא. לא, לא הייתי בא.